התוכנית המקורית הייתה לאכול בשוק, אבל המקום שבו רצינו לאכול, כדרכם שלא מעט מקומות בשוק לאחרונה אגב, נסגר כנראה עוד בכלל לפני שנפתח. אז הלכנו לטייל, הגענו לפודקורט של רחוב מצלאל, על המדרחוב היפה הזה. יש פה את המנזה, יש פה את נוקטורנו, יש פה סושי נחמד מעבר לפינה. רק סושי שבוע שעבר, לא? אז מצאנו את עצמנו בפקולטה. נכון. והפעם החלטנו לעשות את הדברים הפוך. תמיד אתם פוגשים אותנו לפני. היום אנחנו מדברים אליכם מתוך איי החורבות. אלה השאריות, זה מה שדגמנו, אכלנו כמעט הכל, ואתם בוודאי סקרנים לדעת איך היה. חצו ותגלו.